אוקיי חבר'ה, מחר יעלה סרטון חדש שאתם רואים פה. אני עם כל הסטאפ, עכבר, מקלדת, מחשב, עדיין אותו מחשב, פשוט עם המקלדת מחוברת ועם העכבר. אז בקיצור, מחר יעלה סרטון בערוץ של אמרי, ותגיבו בתגובות לרעיונות, מה אתם רוצים בסרטון. תגיבו בקיצור. יהיה כיף בסרטון, רק אומר אם תגיבו תשובות כיפיות. אני אעשה אותם הכי בנוח שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, איך שבא לכם. כמו שאתם רואים, זה האוזניות שלי. זה העכבר שלי, אם אתם רואים טוב. רגע, הנה זה העכבר שלי. זה המקלדת. ויעלה סרטון מחר של רובלוקס. ויהיה כיף בקיצור, אז שווה לכם לעקוב להודעות חדשות, אז יאללה ביי.